מסכנים, הבניין בוער. בואי ניגש. אנחנו מנסים להגיע הביתה. אבל אף פעם לא ראיתי שריפה. בואי. אל תתקרב יותר. לו הייתי קבאי. נינו, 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 נינו. אוף, כולי רטוב. אמרתי לך. לא נמאס עלייך להיות המצודקת. בוא. קודם אני אתייבש. מישהו מגיע? שכחנו את טדי, הוא יסרף. אי אפשר לחזור לשם. הכי חשוב שאנחנו ניצלנו. אני רוצה אותו. אקנה לך דובון אחר. או, הנה שני צעצועים אבודים. תשחק איתם בינתיים. אני רוצה את טדי. כן, כן, אני יודע, אני יודע. או, הנה אמא. אלך להביא אותה. חכה לי כאן ותבטיח לי שאתה לא זז. הוא חוזר לבניין. תום! שמעת מה שאביך אמר? חכה פה! אתה מדבר? בוודאי, אם רק תקשיב לי! אני חייב לחלץ את טדי! אנחנו נחלץ! אתם? כן, אבל רק אם תבטיח לי שתישאר כאן ולא תזוז! אני מבטיח! איפה אדי? בחדר שלי! ואיפה החדר? דירה 101 בקומה העשירית! נביא אותו מהר ככל האפשר! דובי! מה את עושה? הולכת לחלץ את אדי. את לא רואה את הלהבות האלה? אנחנו נשרף עוד לפני שנגיע אליו. אז נעלה לשם מיד. אני לא מוכן. חשבתי שאתה רוצה להיות קבאי גיבור. זאת ההזדמנות שלך. אבל כמובן אם אתה פוחד... אני לא פוחד, אבל אני גם לא טיפש. ומה בנוגע לאדי? בסדר, גם אני טיפש. אבל לא טיפש כמוך. טוב שיש מעלית. לא נשתמש בה, זה מסוכן בעת שריפה. את יודעת כמה זמן יידרש לנו לטפס לקומה העשירית? שעות! אסור לנו להשתמש במעלית. גם אסור לנו להיות כאן. איך נגיע לכפתור? בקלות. בואי, ייכנסי. עכשיו נגיע במהירות. אוי, אמא, בואי! מה קורה כאן? נתקענו! הצילו! אף אחד לא ישמע אותך. אז מה נעשה? אני לא יודעת. היי! היי, יש שם פתח! תוכל להרים אותי? לא תגיעי! על המטאטא! ננסה! זוזי! אני לא מגיעה! רק רגע! אני כמעט רגע! אני לא מצליח להחזיק את זה! הצלחתי! תיזהרי! אני... דובי, תוכל להגיע אליי עם המטאטא? לא! מתחמם כאן! חני, מה את עושה? תפוס את זה, אני אנסה למשוך אותך למעלה. תפסתי! תודה, חני. תן לי את הבגדים שלי. בבקשה. איזה מזל, בזכות האש לא תצטנני. אני לא האמנתי שנצא משם, אבל איך נצא מכאן? יש שם סולם. אנחנו רק צריכים לזחול על הקורה. מה, לזחול על הקורה? אנחנו נהרג!
נשאר כאן, נהרג. אני יוצא ראשון. צא, אל תביט למטה. אתה תצליח. היי, הצלחתי! בני! מהר! הנה אני עולה מהר! או לא! שמחי עליי! תן לי! יש לך ניסיון עם גרזינים? לא, רק עם קלטות. איזו קומה זאת? אני לא יודעת. הצילו! הצילו! היי, זה אדי! איפה הוא? הצילו! הצילו! הוא שם! הצילו! אנחנו באים! כאן! אוי, תודה רבה. אני כבר חשבתי שנגזר עליי להפוך לאוף צלוי. אני הוא קברניט טוק, הטוקי האישי של המפקד. הם חילצו את מפקד השייטת, אבל שכחו אותי. שמי חני, הוא שמו דובי. אנחנו מחפשים דובון, הוא שמו אדי, והוא גר בקומה העשירית. כאן קומה 12. בואו, אני אוביל אתכם. אולי יש דרך אחרת. יש מעלית? לא! הנה דירה 101. סוף סוף! היי! יש כאן גם טלוויזיה! דובי! תסתכלי, אנחנו בטלוויזיה! כן, במקום שכל הלהבות נמצאות. נכון! אדי! אדי! הוא נמצא שם, אבל השטיח בוער. נחבא אותו, חכי. מה זה? בקבוק לימונדה. כיף לעשות את זה. איזה צעצועים. היי, הנה טיל. כיף, מלחמות בחלל. היי, אולי מישהו יושיט לי עזרה? סליחה. צריך להזיז את המיטה. דובי, אולי תפסיק כבר לשחק? אני לא משחק! זה לא יעבוד. חכי! שאומר משוך, תמשכי אותו. טוב. משוך! זה היה מבריק. כיף לחבק דובונים, נכון? בואנה! מהר, מהר! אני! קדימה! אסור לנו לעמוד על החלון! תחזור אם אתה רוצה! קברניט, אתה יכול לקחת את אדי ולעוף? זה יהיה לי קצת כבד, אבל אפשר לנסות! תודה. אני כבר חוזר! תוריד את אדי, אנחנו נסתדר. איך בדיוק אנחנו נסתדר? אנחנו כבדים מדי בשבילו. מה נעשה? חני, הייתי בטוח שנצליח, ששוב נראה את הילדים שלנו. גם אני. טוב, ניסינו. כן. תודה לך. דובי, אתה דווקא יצור חביב. רק רגע! דובי? דובי! תראי! אפשר להשתמש בזה! זה יעבוד? ננסה! מוכנים? היכון? צא! כמעט רעיון מושלם. מה זאת אומרת כמעט? חכי. בבקשה. הייתה לי רק טעות אחת. אנחנו נגיע הביתה.
יום אחד. יום אחד. אחרי החוויה של היום זה אפילו יהיה קל. קלה קלות. חני, שמת לב. האידי הזה אפילו לא אמר לנו תודה. דובונים, כולם חסרי נימוס. לא נכון. בובות מנומסות, דובונים, לא? זה לא נכון. זה נכון. די, תשתקי. אתה רואה? זה ממש חוסר נימוס. יופי, ממש מבריא. זו תכונה נוספת שיש לבובות ולא לדובונים. ודאי, בובות.